קודם כל תודה רבה. אני רוצה במעמד הזה רק לציין את זכרו של פרופסור צביקה צמרת, שבעצם הביא אותי לפורום הזה בפעם הראשונה. אני כל הזמן חושבת על השיחות הרבות שלנו, ואני אתייחס גם לחלק מהן בדברים שאני אומר. אגב, אם כבר הזכרת אותו, אז אני נראה שהשר המשפטים חל יום השנה שלו. נכון. נכון. אז נזכור אותו, ואני אולי אקדיש את הדברים שאני אומר לזכרו המאוד מאוד אהוב וחסר. תראו, קודם כל שמי מיכל קוטלר וונש, למי שלא מכיר, אני הייתי חברת כנסת לתקופה קצרה מטעם כחול לבן, הצטרפתי לכחול לבן עם תלם של בוגי יעלון, יש הרבה על מה לדבר גם ביום הזה. אבל מה שרציתי לספר לכם יותר מהכל זה שאני משפטנית. ואני עוסקת כבר הרבה מאוד שנים, גם במחקר וגם בעשייה בכנסת עצמה, וגם בכלל וגם בתפקידי הנוכחי כשליחה מיוחדת למאבק באנטישמיות של מדינת ישראל שלכם, ואתם לא יודעים שאני קיימת. והעובדה שאתם לא יודעים שאני קיימת, אולי אני אגע בה ולמה זה חשוב או רלוונטי, לא כי אני חשובה, אני לא חשובה, אלא כי זה סממן של משהו. אני עוסקת בתפקיד הזה, אגב, בהתנדבות מלאה, עוד סממן למשהו מאוד עמוק שאני אולי אתייחס אליו. שמעתי חלק מהדברים ואני מתנצלת שלא הייתי פה בבוקר גם לשמוע את הדברים, וגם את ההמשך אני אאלץ להפסיד, אבל אני אתייחס לחלק ממה ששמעתי, שזכיתי עכשיו קצת לסיכומון קטן, דרך הפרספקטיבה שלי, ואני אגיד ככה, תראו, האנטישמיות, או המאבק באנטישמיות, האנטישמיות היא רק סממן. לאנטישמיות, אגב, יש הגדרה, במדינת ישראל ההגדרה אפילו לא מוכרת, של הברית הבינלאומית לזכר השואה, שאחרי תהליך דמוקרטי ארוך מאוד היא יצרה בעצם הגדרה הוליסטית למה היא האנטישמיות ולמה זה חשוב לנו דווקא עכשיו, ולמה זה חשוב לנו ביתר סט בעקבות זוועות השביעי לעשירי. תראו, השביעי לעשירי, כשאני מדברת בארצות הברית, אני אומרת 10-7, like 9-11, was the attack of barbarism on civilization. זה מה שזה היה. זה לא היה על גבולות 67, זה לא היה על גבולות בכלל, זה היה על עצם קיומנו פה. זה מה שאנחנו ראינו בשביעי לעשירי, כולל פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה, שאנחנו יודעים שהם החמורים ביותר שבוצעו נגד העם היהודי, אבל הם לא בכדי בוצעו נגד העם היהודי. וחוסר ההבנה של זירה שמינית משתוללת כבר עשרות שנים, ויש פה הרבה גנרלים בחדר, אני השתחררתי רק אמנם כחלת בודדה וכסגם, אבל חוסר ההבנה של עשרות שנים של ביטחון במובנה הרחב, לא ביטחון רק בשבע הזירות שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן, אלא של זירה שמינית משתוללת שעשתה דמוניזציה ודליגיטימציה והכילה סטנדרטים כפולים על מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, היהודייה, אם תרצו, במשפחת העמים. על כך גם דיברתי חודש אחרי השביעי בעשירי באום עצמו, שהרי עושה דמוניזציה, דליגיטימציה וסטנדרטים כפולים באום עצמו. חוסר ההבנה של זה כזירת מלחמה ממש, ואפילו השימוש במילה הסברה, אני תמיד אומרת, כי אני כנראה כמשפטנית גם אישה של מילים, הסברה מעידה על הכישלון התפיסתי שלנו. הסברה, פעם אמרו לי שהמלכה הייתה אומרת, don't complain, don't explain. הסברה מעידה בעצם על השבי התפיסתי שאומרת, אני יושב על ספסל הנאשמים, דרייפוס, ואני מסביר מה עשיתי, למה עשיתי, איך עשיתי. הסברה איננה מספיקה להילחם במלחמה, ואם אני צודקת שמשתוללת זירת מלחמה עשרות שנים, ואני עוד מעט אפרט מהי זירת המלחמה כפי שאני מבינה אותה, עשרות שנים, ומדינת ישראל בתפיסתה כולל כחברת כנסת בוועדת חוץ וביטחון איננה מתייחסת אליה באופן הוליסטי כזירת מלחמה, אלא חושבת כל הזמן שהסברה זה מה שיפתור, דמיינו לעצמכם שבכל זירת מלחמה אחרת היינו באים להסביר לאויבים שלנו למה בעצם לא כדאי להם להרוג אותנו. אבל הרי זו זירת מלחמה, ואני אסביר לרגע. תראו, מ-1948, ועל זה גם דיברתי הרבה מאוד עם צביקה, והוא הביא אותי להעביר שיעור על חוק יסוד מגילת העצמאות, בסדר? למה חוק יסוד מגילת העצמאות שניסיתי להגיש בכנסת ה-20, והגנרלים במפלגה שלי חשבו שאני עושה את זה כדי להכעיס? מגילת העצמאות אומרת לנו בדיוק מהי זהותה ודמותה של מדינת ישראל, בת ה-76, מדינת הלאום של העם היהודי, עם ילידי אב טיפוסי, אני לא סתם משתמשת במילה הזאת, וזה לא אומר שאין עם ילידי אחר. אבל העם היהודי, כך מתאר בן גוריון במגילת העצמאות, עם ילידי אב טיפוסי. למה אב טיפוסי? שמדבר את אותה שפה העברית, שקורא את אותו ספר תנ"ך, שחי באותו חבל ארץ מדינת ישראל, ש-practices the same customs and rituals, כן? אלפי שנים. עם ילידי אב טיפוסי, ששב למולדתו ההיסטורית, אחרי אלפי שנות גירוש ורדיפה, מחויבת לשוויון. זה מה שכתוב במגילת העצמאות. ב-1948, כשחוסר ההבנה שלנו הייתה שאחרי סדרה של מלחמות, נקרא להם קונבנציונליות,
48 כמובן, 56, 67, 73, להשמיד את אותה מדינה אליה שב העם היהודי, עם ילידי אב טיפוסי, למולדתו ההיסטורית. חוסר ההבנה של 1975, החלטת האום של הציונות כגזענות, וההבנה שזאת יריית פתיחה במלחמה בלתי קונבנציונלית על דעת קהל עולמית שמשתוללת מאז ועד היום. הציונות כגזענות 1975, נכון, אז שגרירנו באום הרצוג קרא את ההחלטה, אבל מי שהבין היטב את ההשלכות של אותה החלטה במלחמה על דעת קהל עולמית, שחימשה את הדין הבינלאומי ומוסדותיו, הוא פטריק מויניהן, שהיה שגריר ארצות הברית באום, והבין היטב כבר אז, בנאום מאלף שאני מציעה לכולם לראות אותו, ב-1975, שאם הציונות היא גזענות והנאציזם הוא גזענות, הרי הציונות היא נאציזם. Fast forward, 2024, בכל קמפוס אוניברסיטאי שבו אני מבקרת, ומה שכתוב על הקמפוס ניו יורק זה Zionists not welcome, או שהשיר תמיד מאוד יש להם קצביים מאוד מאוד, We don't want no Jew state, we want all of 48, הפך להיות המיינסטרים בסטנפורד, בייל, בהרווארד. צריך להבין שאם המלחמה הזאת החלה ב-1975, היא המשיכה במוסדות הבינלאומיים ב-2001 בכנס דרבן נגד הגזענות. חשוב להבין את זה, ושוב, ביטחון במובנה הרחב, בעצם חימשה אם הציונות היא גזענות, אז נקרא לזה עלילת הדם השנייה, מדינת ישראל כמדינת אפרטייד. הזכרתי פה את חלק מהגנרלים לשעבר שגם בעצם מתדלקים את עלילת הדם הזאת. מדינת ישראל יש לה הרבה מאוד צרות, אבל אני גדלתי בבית שבו נאבקו באפרטייד. אני יודעת בדיוק מה היה האפרטייד, ולמדינת ישראל יש אומנם הרבה צרות, אבל היא איננה מדינת אפרטייד. בסדר? 2001, כנס דרבן של האום, בדרבן דרום אפריקה, לא אחרת, שביומה האחרון הופך להיות פסטיבל אנטישמיות מרהיב, שבה מואשמת מדינת ישראל בהיותה מדינת אפרטייד, ומשיקה עכשיו כבר 23 שנים של מה שנקרא Israel Apartheid Week. בכל קמפוס אוניברסיטאי בצפון אמריקה, בכל קמפוס מתנהל Israel Apartheid Week. יש לנו 23 שנה של בוגרים בבית הלבן, בחברות שונות, בחברות גדולות, בכל מקום שאתם יכולים לדמיין, שהם בוגרים שאין סימן שאלה מעל ההבנה שלהם, שלא רק הציונות כגוונות, אלא מדינת ישראל כמדינת אפרטייד, ואולי ההיפוך האורווליאני, הנורא ביותר שבעקבותיו דיברתי באום חודש אחרי השביעי לעשירי, שאנחנו חווים אותו ממש עכשיו במלחמה הבלתי קונבנציונלית על דעת קהל עולמית, שלוקחת בשבי ומחמשת את המוסדות הבינלאומיים ועקרונותיהם שבעצם נועדו ונוסדו כדי להבטיח שלעולם לא עוד, וזה כמובן האשמה של מדינת ישראל בפשע הנורא ביותר שאפשר לדמיין, הלא הוא רצח עם, ג'נוסייד. אנקדוטלית, אני אחלוק איתכם, אולי חלקכם יודע שג'נוסייד הוא מונח שרפאל למקין ייצר כדי לתאר את זוועות השואה, כיוון שלא היו מונחים משפטיים למשפטי נירנברג, ולצד לאוטרפאכט שייצר את Crimes Against Humanity, הוא הקדיש את כל חייו לאמנה שנקראת The Convention for the Prevention and the Punishment of the Crime of Genocide. וכמובן, מי הייתה בין הראשונות שהצטרפו, אם לא מדינת ישראל? ומהו הכלי שהשתמשו דרום אפריקה, עכשיו אנחנו גם יודעים, במימון איראני אגב, דרום אפריקה, ב-ICJ, בבית הדין הגבוה לצדק, כדי להאשים את מדינת ישראל בפשע של ג'נוסייד, בעוד היא מגנה על עצמה מהצהרה ברורה לעשות ג'נוסייד, כמובן פשעי המלחמה, כמובן פשעים נגד האנושות, אבל חמאס, חיזבאללה, חות'ים ואיראן עצמה, המשטר האיסלאמיסטי באיראן עצמה, הרי מכוון להשמדתה של מדינת ישראל לביצוע ג'נוסייד, ושם אנחנו נמצאים בעצם באיזשהו היפוך אורווליאני מטורף, שלא רק חימש, אלא משתמש ובעצם מקעקע או שומט את הקרקע תחת המוסדות והעקרונות המשפטיים. ועכשיו אני רוצה כן להידבר גם פנימה, כי עכשיו דיברתי כלפי חוץ, בעיניי מי שמובילים את מדינת ישראל קדימה, הנס שהיא מדינת ישראל קדימה, חייבים להבין את אתגריה של מדינת ישראל לא רק מבפנים החוצה, וזה יש לנו הרבה מאוד מומחים, כנראה כל אחד מאזרחי מדינת ישראל, אלא גם מבינים את אתגריה של מדינת ישראל מבחוץ פנימה. הרי הדמוקרטיות כולן חוות כרגע משבר מטורף. הדמוקרטיות חוות מלחמה שאנחנו בכלל לא מזהים אותה, מה שנקרא DEI, Diversity, Equity and Inclusion, תשתית שלמה שנוצרה בכל חברה ובכל אוניברסיטה ברחבי העולם, שמאפשרת לאנטישמיות בתוך הקמפוסים, לתקיפת יהודים או
בזן הנוכחי שלה, אנטי-ציונים. אתה ממש לא צריך להיות יהודי יותר כדי לזכות בנחת רוחה של השנאה הקטלנית שהיא האנטישמיות. בגלל זה חשובה הגדרת איירה לאנטישמיות. מי שלא מכיר, אז אני יכולה להעביר למשה. אני ממליצה לקרוא את הגדרת איירה לאנטישמיות, כיוון שהיא מאפשרת לנו בעצם לנהל גם את השיח הפנים-ישראלי, ולהפסיק לנהל את השיח של אתמול. תראו, אם אנחנו לא נייצר לדור צעיר מדהים של עריות ולוויות שנלחמים בחזית או בשבח החזיתות, אבל אנחנו לא נאפשר להם להילחם גם בזירה השמינית הזאת, שבסופו של דבר, אם אנחנו נמשיך ברצף הזה, אני לא הייתי פה להרצאה של דן, אבל אני חושבת שאנחנו ברגע קיומי ממש, לא רק כרגע קיומי למדינת ישראל, ולא רק כרגע קיומי לעם היהודי שחווה את המלחמה הזאת ביחד איתנו. חייבים להבין שיש צונמי של אנטישמיות ברחבי העולם, עם רחובות מונטריאול, אמסטרדם, קמפוסים, בכל עיר בעולם שאתם מסתכלים עליהם, והשיח שלנו אמור להיות עם המדינות הדמוקרטיות. כמובן שלחמאס, וגם לאיראן, וגם לחיזבאללה לא אכפת מעקרונות היסוד שדיברתי עליהם. אבל מדינות דמוקרטיות שממשיכות לממן, למשל, את אונרה, קנדה, ארצות הברית, צרפת, גרמניה, אונרה שנולדה בחטא, אני אקרא לה אייג'נסי יחידני, שתומך אך ורק בפליטים מסוג אחד, בעוד שכל שאר פליטי העולם יש להם אייג'נסי, ואגב, הפליטים האלה מעבירים להם את מעמד הפליטות מדור לדור לדור לדור, דור חמישי ושישי של פליטים. אם אנחנו לא נתייחס לדבר הזה דרך פריזמת האנטישמיות, שמאפשרת לנו לנהל שיח לא אישי ולא פוליטי, אלא הבנה שאותה אונרה חינכה, עכשיו אנחנו גם יודעים שיש בה כמובן חברים בחמאס עצמו, אבל חינכה את 7,000 הברברים שביצעו את הפשעים נגד האנושות ואת פשעי המלחמה בשביעי לעשירי, וממשיכה לחנך ילדים פלסטינים עכשיו, היום, במימון מדינות דמוקרטיות, אזי אנחנו לא מקיימים שיח אמיתי גם כלפי עתיד, ואני כן רוצה לסיים עם משהו שהוא קצת יותר תקווה. תראו, הייתי חברת כנסת שחתמנו על הסכמי אברהם. יש משהו שפספסנו גם בנושא הזה בעיניי, אם אנחנו לא מבינים את המלחמה הזאת, את זירת המלחמה הזאת. דיברתי על 1975 הציונות כגזענות החלטת האום, וכולכם פה סביב השולחן זוכרים פחות או יותר באותו זמן את שלושת הלווים של חרטום. נכון, לא להכרה במדינת ישראל, לא למסע ומתן במדינת ישראל, לא לשלום עם מדינת ישראל. הסכמי אברהם תומנים בחובם את ההיפוך הפרדיגמטי לשלושת הכן, להכרה, למסע ומתן ולשלום. לכל עמי האזור, זה כולל את הפלסטינים. אבל מה הצעד הראשון שהם מבקשים מאיתנו? ושבא לידי ביטוי כולל בשינוי, ממש השינוי של הקוריקולום בהרבה ממדינות הסכמי אברהם, שהוציאו את האנטישמיות. אם אתם לא מכירים את זה, אז עושים על זה עבודה מדהימה בארגון שנקרא Impact SE, שממש מעידים על הקשר הזה בין נקרא לזה הרדיקליזציה שמדינות הסכמי אברהם חוששות ממנו. לא סתם, הם לא מתוך אהבת ציון בהכרח, אבל מבינות שיש קשר לאנטישמיות ומוציאות את האנטישמיות מתוך הקוריקולום שלהם, בניגוד לאונרה שמדינות המערב מממנות. וחשוב להבין בעיניי שאנחנו באיזשהו רגע היסטורי גם, אמרתי קיומי גם לאנושות, באופן כללי, כיוון שאני לא צריכה לספר פה לכל הגנרלים סביב השולחן, שציר הרשע, שבאמתחתם של, אם זה המשטר האיראני, אני מסיימת האיראני, המשטר האיסלאמיסטי באיראן, ורוסיה, וסין, וצפון קוריאה, מבין היטב את, אני אגיד, את היתרונות של הדמוקרטיה, ומשתמש בהם כחסרונות. כולל חופש הביטוי, כולל מה שאנחנו רואים בתוך הקמפוסים האמריקאים והצפון אמריקאים והאירופאים. אם אנחנו לא נבין את זירת המלחמה השמינית הזאת, אז התקווה הזאת, גם של הסכמי אברהם, היא ממש נתונה בספק גדול. לעומת זאת, אם מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, ששב למולדת היסטורית אחרי אלפי שנות גירוש ורדיפה, מחויבת לשוויון, מגילת העצמאות, תסתכל בשנת ה-76 שלה על האתגר הזה כחלק אינטגרלי, ותכין אסטרטגיה הוליסטית למאבק, לא הסברה
שכל הזמן מגיבה. תכין אסטרטגיה הוליסטית, כולל לשיח עם ארצות הברית, שמאוימת באותה מידה, אולי הכי הרבה, על, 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 על ידי אותם כוחות שמאיימים להקריס את הדמוקרטיה מבפנים. אם מדינת ישראל תשכיל לעשות את זה, אז במידה רבה מאוד אנחנו גם נממש ביחד עם העם היהודי ברחבי העולם, 45% מאיתנו פה, 45% בצפון אמריקה וכ10% בשאר העולם. זה הרגע שבה המלחמה הזאת מאפשרת לנו כעם יהודי, שאני לא יודעת אם עסקתם בו, שנמצא בתפוצות, בעצם מאפשר לנו להתמודד עם אתגרי התקופה הזאת, לא רק על מדינת ישראל, לא רק על העם היהודי, אלא בכל אותן מדינות דמוקרטיות שבהן אני כן חושבת שאנחנו נמצאים גם ברגע קיומי וגם בהזדמנות היסטורית. אז תודה, וסליחה שזה על קצה המזלג.